האזור התחתון של השוק, ממש ממולנו ומימיננו יותר למעלה, שוק העיראקי, פה זה המקום של ג'ימי, הבורר לשעבר, דור שני, פה זה השוק העיראקי יותר למעלה, שתי עוגיות וגלידה, רחנו. אוכל ירושלמי, אמיתי, כמו שצריך, זה המקום. חצ'פורי, גיאורגי, תמיד הולך, צורה הכי יפה וטובה. אחד מסחיות החמדה של מחנה יהודה, רמי לוי, גם פה, גם הצד השני. תחילתו של סגב בורגר. זה המקום. כאן למטה. אחי ירושלמית ויהודית רחמה עוד פעם ויהודית שרוצה שיפודים על האש בצורה הכי טובה והמשך פיור יפה כיפי במחנה יהודה מאיפה נחמיאס השוק העיראקי השוק הפתוח הסגור חובץ החיים טעימות סיפורים אישים דמויות כל מה שמסביב לזה